שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. ובחודש האחרון הייתה תערוכה של רכבי טסלה לדורותיהם, מתחילתה של טסלה ועד היום הזה, במוזיאון פיטרסן בלוס אנג'לס, וכמובן שהייתי מת ללכת להיות שם, אבל לצערי הרב אני עסוק בעבודה. אז יש לי חבר שהוא גם שכן שלי, הבנות שלו היו תלמידות שלי בבית ספר, קוראים לו קרג, והוא ספק של מערכות הקירור לבטריות של טסלה. אז הוא נמצא הרבה בקליפורניה, הוא לא מזמן היה במפעל בפרימנט. אני עשיתי איתו לפחות שני סרטונים בגרסה האנגלית של הערוץ הזה, אבל כמובן הוא הלך למוזיאון ואני ציוויתי עליו לצלם תמונות וסרטונים וכל זה, אז כמובן שהוא עשה את זה והוא שלח לי, ואני רוצה לחלוק איתכם את כל הסרטונים שהוא שלח ואת התמונות. אז אנחנו רואים את התמונות שבפנים, את הרובוט, את הסייברטאק וכל זה, אבל בואו נתחיל מההתחלה. ההתחלה של טסלה הייתה ב-2003, ורק 2008 הרודסטר הראשון שלה, הרודסטר שמבוסס על רכב שנקרא לוטוס אליס, שהוא רכב שהיה קיים, אבל אילן מסק שידרג אותו ושיפר אותו, זה שני מושבים, והוא היה הראשון, השחור מספר אחד, היה הרכב הפרטי של אילן מסק, שני מושבים כמו שאמרנו, רכב יקר מאוד לייצר ויקר מאוד לקנות, וכמובן שזה הוביל ב-2012 לטסלה מודל S, והפרוטוטייפ הראשון, האב טיפוס הראשון, הוא הוצג שם בצבע אדום, והוא היה הרכב שהיה בתערוכת הרכבים בדיטרויט, דבר על זה מיד. אבל רק שתדעו שהשנה זה 100 שנה, 100 שנה למכוניות חשמליות. המכוניות הראשונות היו, 40% מהמכוניות הראשונות שיצאו בעולם היו חשמליות, והיה להם טווח מאוד מאוד מרשים של 64 קילומטר. אבל כמובן שהפורד מודל T יצאה של הנרי פורד, היא כבשה את השוק וזה היה הסוף של הרכבים החשמליים, ולקח 100 שנה עד שטסלה הגיעה כדי לחזור לייצר מכוניות חשמליות בכמויות. עכשיו, אלה שמכם שיודעים קצת על רכבים חשמליים יודעים ש-GM היה למכונית שנקרא EV1, רכב דווקא מאוד מאוד מצליח, אבל הם כמובן החליטו לרסק אותו, אז אנחנו לא נחשיב את זה כי זה לא היה יצור המוני. עכשיו, היה רכב T0 שהוא היה ההשראה של טסלה בהתחלה של אילן מסק וטסלה, וזה הוביל למעשה לרודסטר אליס 1 שקדם לרודסטר שאנחנו מכירים היום. עכשיו הרודסטר הראשונה של אילן, כמו שאמרנו, היו לה שני מושבים שחורה, והיא שירתה אותו בשנים הראשונות עד שהטסלה מודל S החדשה יצאה. ב-2017, כמו שאתם זוכרים, הוצג הסמי-טריילר וה רודסטר החדשה שכנראה תצא לייצור בשנה הבאה. זה כמובן רכב מאוד נישי לאנשים מאוד מאוד עשירים, מחיר התחלתי של $250,000, עם מהירות מרבית של 400 קילומטר לשעה, 0 עד 100 ב-2.1 שניות, אבל יהיה לו גם בוסטר של ספייסקס שיוריד את המהירות מ-0 עד 100 ל-1.2 שניות, והוא גם קצת יוכל לרחף מעל פני הקרקע, אמר אילן מסק. אז כמו שאמרנו, המודל S המקורי שהוצג ב-2010 בדיטרויט השתנה בהרבה מובנים, אבל הרבה מהדברים שהיו לו בהתחלה נשארו מבחינת המידות והגודל וכל זה. לא נשכח שגם המגזין Daily Mail ב-4 לאוגוסט 2011 אמר, "Sorry, but electric cars are a waste of space." כמובן שטסלה תמיד אוהבת לשים את הציטוטים האלה לכל שלא האמינו ברכבים חשמליים ופשוט נאלצו לאכול את הכובע. בואו נמשיך לטסלה מודל X, שהפרוטוטייפ שלה יצא ב-2012, וזה היה SUV הראשון החשמלי, עם מקדם גרר של 0.24, שזה פשוט מטורף. 40% מהחלקים של המודל X הם כמובן חלקים של המודל S, זה מה שטסלה תמיד עושה, זה מה שעשתה כמובן במודל 3 ובמודל Y, עם הדלתות, מה שנקרא Falcon Doors נפתחות. הוא היה באיחור של 4 שנים עד שהוא יצא ב-2016, והפרוטוטייפ שלו, האב טיפוס היה עם מצלמות צד, לא עם מראות. כמובן שאילן מסק אמר על טסלה מודל X, זה רכב שלא היינו צריכים לייצר, ובעתיד אף אחד לא צריך לייצר רכב כזה יותר, אבל הוא פשוט רכב מטורף, אני מת שיהיה לי אחד כזה, ואני מקווה שיהיה לי בעתיד. ואחר כך כמובן עברנו לטסלה סייבר טראק,
שהוצגה ב-2019, וכמובן שהיא אמורה לצאת לייצור ב-2023, באמצע 2023. יש הרבה שינויים מאף טיפוס המקורי, למשל הידיות של הדלתות הוצגו, כנראה שהם לא יהיו, לא היה וישר קדמי, עכשיו יש, כל מיני, הרבה דברים שיוצאו, אבל השישה מושבים שהיו באף טיפוס כנראה, לא כנראה, יהיו בייצור האחרון, וגם כמובן הפטיש והכדור ברזל ששברו את החלון, מי שזוכר בהשקה, גם נמצאים בתערוכה שזה מגניב, גם הרמפה של הסייבר קוואד, הרכב שטח הוצגם, ההגה יוק, החצי הגה הזה שיש במודל X ובמודל S החדשים, גם יהיה, וכמו שאמרנו, כנראה לא יהיו לו ידיות פתיחה, הוא פשוט ייפתח באופן טבעי ברגע שאתה מתקרב אליו. גם כמו שאמרנו, הסייבר קוואד, אנחנו לא יודעים אם הוא ייוצר, אבל הוא הוצג, סייבר קוואד לילדים כן ייוצר וכן נמכר בכמות מוגבלת, כמובן נמכר ביום אחד, זהו רכב שטח, וכמובן ב-2016, מה שנקרא טורנינג פוינט, נקודת המפנה של טסלה, הוצגת הרכב הסדן החשמלי הנמכר ביותר בהיסטוריה, טסלה מודל 3, ובאמת אני רוצה להגיד שמעט שינויים חיצוניים מאז שהוא הוצג ועד היום הזה, הוא התחיל להימסר ב-2018, זה הרכב באמת שהציל את טסלה מפשיטת רגל, כמעט הביא לפשיטת רגל, אבל הציל אותה. כמובן יש הרבה שינויים בפנים, בבגאז' האוטומטי ובסנטר קאונסל, יש הרבה שינויים, יש לו גם היט פאמפ, משאבת חום, שלא הייתה בדגמים הראשונים, יותר דווח, יותר יעילות, הרבה דברים, אבל הצורה החיצונית לא השתנתה, המידות לא השתנו, זה ממש אותו רכב. גם הוצג ה-FSD, המחשב של ה-FSD, ה-Full Self Drive, שנמצא בכל רכב, וגם הדוג'ו, המחשב העל, שאוגר את כל האינפורמציה שטסלה מביאה, גם הרובוט הוצג, גם הסמי טריילר, הוצג, הסמי טריילר עבר לפני כמה ימים נסיעת מבחן של 800 קילומטר fully loaded, 82,000 פאונד, שזה בערך 6,000, משהו כמו 5,000, קרוב ל-6,000 קילוגרם, וגם המודל Y, הרכב הקומפקט SUV, הקרוס אובר, שבאמת הולך להיות הרכב הנפוץ ביותר בעולם, הרכב המיליון היה הרכב מודל Y, פריפורמנס, שהוא גם מוצג בתערוכה, וגם הרכב ניסוי של המודל Y שבמבחן הריסוק שקיבל 5 כוכבים גם הוא הוצג, וכמובן בטריות, ביגוד וכל מיני רקטות שטסלה שלחה בשנים האחרונות לחלל. אז באמת אנחנו לפעמים נמצאים כל כך הרבה במנקרה, ביום יום של מה שקורה עם טסלה וכל זה ושירות וכל מיני, לפעמים אנחנו צריכים המוזיאון הזה נתן הזדמנות ללכת אחורה ולראות באמת וואו כמה דברים טסלה עשתה, כמה שינויים, כמה שדרוגים, כמה unbelievable מה שטסלה עשתה בהיסטוריה המאוד מאוד קצרה שלה. אם תחשבו על זה, היסטוריה מאוד מאוד קצרה, פורד קיימת כבר 120 שנה, טסלה חברה מאוד מאוד חדשה ומאוד צעירה, אז הדברים שהיא עשתה, ויש הרבה הרבה מה להשתפר, I know, הרבה הרבה מה להשתפר, אבל זה היה ממש מגניב לראות, חבל שלא הייתי שם, אבל תמיד יש לי קשרים של חברים שלי שנוסעים ומביאים לי צילומים. אז תודה שצפיתם, נקווה שנהניתם מהסרטון הזה, ואנחנו נפגש מחר.